زمن في أي زمن غير في طب حربوك روز حانشين شو بو إيه هيو بمدينة هزوك ואני מרגישה שיש מדינות שלי ממש כאילו תומכת או מעלמה עין על מה שקורה ואנחנו לא נותנים לזה שיתרחב בדברים כלל לא מטבע שלנו, לא מתאימות לנו כנשים, לא מתאימות לנו חברה מודרנית, זה לא מתאים לנו ואנחנו מגנות בשם כל הנשים על רצח הנשים שקורה כל יום שני וחמישי רצח נשים זה אסון מדינה זה מכת מדינה יעני, זה לא דבר שהוא עובר בשקל אז אנחנו מתארגנים גם כן לזה, מתארגנים כמה וכמה שאנחנו יכולים להתארגן לכל מיני תפעות רעות בחברה הזאת ואני מרגישה שיש מדיניות שהיא ממש מכסה את זה מכסה או לא, בואו נגיד לא מדברת בזה כמו שצריך גם מה שאמר מודר בהקדמה שלו, הוא ממש הסביר את זה טוב מאוד יותר מאת כולנו הוא מכיר את זה טוב, ואתם מכירים גם, אתם שומעים יש תופעות שצריכים לדכות אותן ואני מאוד מברך אתכם על זה שאתם באתם לערערה וזה עברנו ממש חוויה מאוד כואבת באמצע הלילה להבות, רכבים בוערות באש, קולות של פיצוץ גל צמיגים ממש ממש يعني عبرנו טלטלה عبرנו אסון כי הרכבים שעולות באש באמצע הלילה 2:30 בלילה זה אני לא מייחד לאף אחד שיחד הרכבים שלכם? כן כן ואתם תקבלו את הפיצוי? אנחנו לא נדע אם זה פעולת איבה يعني זו פעולת איבה אנחנו חייבים לקבל הכירו כפעולת איבה? אני עוד לא יודע מה המשטרה עשתה אנחנו נשמח לעזור לכם בזה. תודה רבה. יש לנו מישהו שמטפל בזה ויקח אתכם עד למס רכוש, עד שתקבלו את הכסף. תודה. היה לי הכבוד להצטרף לארגון תג מאיר בשנת 2013 כאשר הגיעו לבקו ועשו גרפיטי על קיר שאחד לא נעים לחזור עליהם. ואז הגעתי דרך גדי שמאיר אותי בבוקר. והתחלנו להתארגן בשביל לגנות ולמחות על הדברים מסוג זה. את האמת, בארץ יש בין המגזר היהודי למגזר הערבי, יש שלום ויש דו-קיום ויש הדדיות, וזה לא נמצא חן בעיני אנשי ימין במדינת ישראל. זה מתחיל בראש הממשלה עצמו, ונגמר בחנטרישים כמו תג מחיר. שימו לב, היו כמה דוגמאות, בקה, מועצת עליית בקה ומועצת מנשה פועלים ביחד בשביל לעשות פרויקטים משותפים. הצלחנו לאחרונה להגיע לשביל אופניים של 64 קילומטר בחיק הטבע משותף. תושבי בקה, תושבי מנשה, וגם אנחנו מתארגנים לעשות איקובר, פארק ציבורי, אקולוגי של 80 דונם. וזה ברמה... מתקדם ברמה רעיונית ותכנונית ראשונית של תושבי המקום, יהודים וערבים שייתן מענה לשעות פנאי, לפעילות חברתית, יהיה שם אמפיתיאטרון, יהיה שם משחקי יד בשביל הולכי רגל, זה נותן מענה לתושבים של המקום, יהודים וערבים. את זה לא רוצים לראות בממשלת הימין, לא רוצים. מעבר לזה, אם קורה משהו, כמו הפעולה של ערה לפני שלושה שבועות וגם בנעורה נתניהו בעצמו אמר שהערבים עושים את זה בשביל להשחיל את הבנים של היהודים זה... הם מזינים את זה כן, זה איך אומרים, הצהרות חדשות שהערבים עושים את זה שהוא נכשל, שהוא לא יכול להגיד להם לא אז הוא אומר, זורק את זה עלינו כמו שזרק עלינו שאנחנו מציתים את היערות בכרמל כמו שזרק עלינו שאנחנו הכל הערבים, זה אנחנו בך האשפה או הקיר שמשתנים עליו זה אנחנו ביחד עם 52 ארגונים מתחת המטריה של תג מאיר לא ניתן לו להשתלל יותר אז נברך כולנו על ההצעה שעזבנו את העבודות שלנו והגענו לכאן אמנם אנחנו בחודש רמדאן וזה לא בשביל